אותו עוד יותר? לא, יאללה, חבל, נו, למה? הרגו לו את הראש, אתם רואים? הנה הראש הזה, ניר הפיל לי את הראש של הבובה. מסכן. יופי, ניר, אתה עם הידיים בכיסים, יפה מאוד. לך אני אביא כפפות עוד מעט, יאללה, יש את הכפפות שלי, אני אתן לך אותם. איפה יש עוד בובה? אתם רואים עוד בובה? אני לא רואה. היי! הופ! תזרקו עליי, קדימה, אני אראה אתכם. לא תצליחו לפגוע בי. אוי! לא תצליח. אוי! לא תצליחו לפגוע בי. הופה! נראה אותך פוגע בי, לא תפגע בי. אוי! שנייה, תנו לי. ירושלים, ינואר 2013, בכניסה לירושלים מכיוון קריית משה. עוד מעט נגיע לגן סאקר. רק עליי כדור שלג! אוקיי. יאללה, ספר איפה אנחנו. בירושלים. מה אנחנו עושים פה? הם צריכים לבנות לי שלג. נו, כיף לך? כן, אבל קר לי. קר לך. איפה קר לך במיוחד? בידיים. תעשה סיגריה. יפה מאוד. אנחנו בגן סאקר. טוב, בואו נעשה ככה איזה השקפה. בבא, הבנתי איך מכינים